משוואות בשיטה הגרפית. זה מיועד לתלמידי כיתות ח', ולקוח גם התרגילים מהספר הירוק צהוב של בני גורן, אלגברה ב'. לפני שנתחיל, עשו לייק, תפרגנו בסאב, ויוצאים לדרך. אוקיי, אז דבר ראשון, ההוראות לשאלה הזאת, זה מעמוד 87, שאלה 10. אומרים, בכל אחד מהתרגילים הבאים נתונה מערכת של משוואות. הנה זה המערכת של המשוואות, אני אמספר את המשוואות, 1 ו-2, ושיעורי נקודות מצד שמאל, אלה שיעורי הנקודות. קבע על ידי הצבה, אוקיי. של שני הישרים, המייצגים את שתי המשוואות בכל מערכת. בואו נראה, זה ההוראות, בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי. אז קודם כל, מה זה הצבה? הרי יש לי פה נתונים של ערכי נקודות, כל נקודה זה ה-x שלה, זה ה-y, x ו-y, ככה אנחנו רואים בכל הנקודות, ומנגד יש לנו שתי משוואות, האמת שאנחנו לא רגילים כל כך לצורה הזאת, אנחנו רגילים למשוואות שבדרך כלל y שווה mx פלוס b, משוואות של קו ישר, אבל במקרה שלנו זה לא משנה כי זו רק הצבה. אז איך מתבצעת ההצבה? להחליף את הערכים בכל משוואה בערכי נקודה מסוימת. מה הכוונה? בואו ניקח נקודה ראשונה, נגיד את מינוס 1 מינוס 4. אני יודע שה-x שלי שווה למינוס 1, וה-y בנקודה שווה למינוס 4. אז עכשיו עליי להציב את ה-x ואת ה-y בשתי המשוואות, ולקבל פסוק אמת. תכף נדבר מה זה פסוק אמת, פסוק שקר. אז ניקח את המשוואה הראשונה, וזאת x פלוס y שווה ל-4. עכשיו אני מחליף את ה-x ב-x שהוא מינוס 1, ואת ה-y ב-y שהוא מינוס 4. אז יוצא לי 5 כפול מינוס 1, ועוד ה-y שלנו הוא מינוס 4, שווה ל-4. וכעת אנחנו רק פותרים, 5 כפול מינוס 1 זה מינוס 5, פלוס מינוס 4 זה מינוס 4, שווה ל-4. קיבלתי סך הכל שמינוס 9 שווה ל-4, ועכשיו אני שואל את עצמי, האם זה הגיוני שמינוס 9 שווה ל-4? אז כמובן שלא, זה נקרא פסוק שקר. משמע הדבר, נגיד שזאת מערכת הצירים, ואני עכשיו עושה את הישר 5x פלוס y שווה ל-4, סתם נגיד לדוגמה דבר כזה, אז אני יודע שהנקודה מינוס 1 על מינוס 4 לא תהיה על הישר עצמו. אוקיי? הנקודה הזאת מינוס 1 מינוס 4 נמצאת פה מינוס 1 על מינוס 4 נגיד, ככה בכללי. אנחנו רואים שהנקודה אפילו לא קרובה לישר, אבל לא היינו צריכים לצייר, אז זה מה שיפה בהצבה, לא היינו צריכים לצייר את הישר, מספיק לראות שקיבלנו פסוק שקר, אז פה היא לא שייכת. בואו נבדוק גם את המקרה השני, האם היא על הפונקציה השנייה. אז אני עושה ב', ויש לי את הפונקציה 3x מינוס 2y שווה ל-5, אני שוב מציב את אותו x ו-y, אז 3 כפול מינוס 1 מינוס 2 כפול מינוס 4, שימו לב שהחלפתי את ה-x ב-x הנתון ואת ה-y ב-y הנתון שווה ל-5. כעת נפתור, מינוס 3, מינוס 2 כפול מינוס 4 זה פלוס 8, שווה ל-5.
8 זה 5 שווה ל5, אז פה אני רואה שזה פסוק אמת. אוקיי? מה הכוונה פסוק אמת? הנקודה מינוס 1 על מינוס 4 יושבת רק, היא נמצאת רק על הישר השני, על ה3x מינוס 2y שווה ל5. אבל מאחר וביקשו את הנקודה שנמצאת על שניהם, אז אני לא יכול להגיד שהיא שייכת, כי פה זה פסוק שקר, פה זה פסוק אמת, ולכן הנקודה לא שייכת לשתי הפונקציות, היא לא נמצאת על שתיהן. אני צריך לחפש נקודה שנקבל פסוק אמת אני אגש ישר לנקודה שאמורה לקיים את המשוואות, אתם תראו שכל השאר לא תקבלו פסוק אמת בשני המקרים, למעט המקרה של 1 ומינוס 1. ובואו נראה איך זה מתקיים. אז יש לי את הנקודה 1 מינוס 1, כאשר ה-x בה שווה ל-1 וה-y שווה למינוס 1. אז נציב, בואו נקרא לזה 1 ו-2, נציב בפונקציה הראשונה 5x פלוס y שווה ל-4, בואו נציב את ה-x וה-y שנתונים לנו, 5 כפול 1 פלוס מינוס 1, שווה ל-4, 4 שווה ל-4, כלומר הנקודה 1 מינוס 1 כן נמצאת על הישר הזה, אז זה פסוק אמת. עכשיו עליי למצוא את הנקודה השנייה, לראות שגם שם זה קורה, אז 3 כפול 1 מינוס 2 כפול מינוס 1, זה אני מזכיר לכם, זה ה-xy מהנקודה הנתונה, וכל זה שווה ל5 לפי פונקציה מספר 2. ו3 מינוס 2 כפול מינוס 1 זה פלוס 2, 5 שווה ל5, אז כמובן שזה פסוק אמת, כי 5 תמיד שווה ל5. אז מאחר והנקודה הזאת נמצאת על שני הישרים, אנחנו יודעים בוודאות שזוהי נקודת החיתוך של שני הישרים. כי כשיש לנו שני ישרים שהם לא אותו הדבר, הם לא מתלכדים, אז יש לנו רק נקודת חיתוך אחת במקרה הזה. אז אחרי שגילינו שזה 1 ומינוס 1, בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי בצורה הגרפית. כמובן שהשאלה לא מחייבת, זה רק בונוס קטן ממני, שתראו למה זה ככה. בבקשה, הנה פונקציה מספר 1 הכחולה, זה ה5x פלוס y שווה ל... אם היינו מציירים מראש, כמובן במדויק, היינו שמים לב שהנקודה פה היא 1 על מינוס 1, ולכן היא הנקודה המשותפת שמקיימת את שתי המשוואות. מה הכוונה? היא נמצאת על שני הישרים בדיוק, ולכן תמיד נקבל פסוק אמת גם בראשון וגם בשני בהצבת הנקודה הזאת. אז כמובן בהמשך השאלה, שאר הסעיפים, זה מה שעליכם לעשות. ההצבה פותרת אותנו מסרטוט, אנחנו רק צריכים לראות שיש פסוק אמת. בואו נעבור לשאלה נוספת, זה בעמוד הבא, עמוד 8. לנו פתור בעזרת תיאור גרפי את מערכות המשוואות הבאות. פה הם מבקשים שאנחנו למעשה נסרטט. עכשיו כדי לסרטט ישר, וזו טכניקה שהיא מאוד חשובה לכם בשלב הזה, שכיתה ח' כבסיס לשאר הכיתות המתקדמות יותר, אנחנו עושים דבר שנקרא טבלת ערכים. אתם בטח מכירים אותה עוד מכיתה ז', זו טבלת הערכים x ו-y, צריך למלא אותה. עכשיו אני השארתי פה למלא רק שני ערכי נקודה, אוקיי? שתי נקודות, למה? כי זה מספיק לי כדי לצייר נקודה, לצייר ישר, כי אם יש לי נקודה,
יכולים לעבור, רגע, לא יצא, דרכה יכולים לעבור לי אין סוף ישרים. זה דרך נקודה אחת, אז נקודה אחת לא מספיקה לשרטוט. אבל אם אני לוקח שתי נקודות, נגיד הנקודה הזאת והנקודה הזאת באופן אקראי, אז רק קו אחד יכול לעבור בין שתי הנקודות. ולכן מספיק לנו שתי נקודות בטבלת הערכים כדי לשרטט את הישר, כי הישר עובר דרך שתי הנקודות בדיוק. אני תמיד ממליץ לעשות את נקודות החיתוך עם ציר ה-X וה-Y. מה הכוונה? כל נקודה שהיא על ציר ה-X, נגיד סתם, נגיד הנקודה הזאת היא מינוס 4 על 0, אני שם לב שכל נקודה על ציר ה-X, ה-Y שלה הוא 0, ולכן הבדיקה הראשונה אני אעשה ש-Y שווה 0. וזה נקודת חיתוך עם ציר ה-X. לגבי נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, אז שם ה-X שווה ל-0. בואו נראה איך זה קורה. לדוגמה, הנקודה הזאת פה, ה-X הוא 0 וה-Y הוא 6. הנקודה פה, ה-X הוא 0, ה-Y הוא מינוס 2, ולכן בטבלת הערכים אני אעשה את הנקודה השנייה שיש בה 0. הצירים, אחת עם ציר ה-X, אחת עם ציר ה-Y, ודרכן אני אעביר את הישר. אז בואו, עשיתי שתי טבלות ערכים, כי יש לנו פה שתי פונקציות, כמו שאנחנו רואים. אז בואו נקרא לזאת מספר 1 ולזאת מספר 2, ונציב. אז בראשונה, כרגע אנחנו עושים זה לפונקציה הראשונה, זה לפונקציה השנייה, יחכה. בפונקציה הראשונה, הנקודה הראשונה, אני החלטתי שה-y הוא 0, אז אני אציב 0 שווה למינוס x מינוס 3. כעת עלינו רק לפתור משוואה פשוטה, אני אעביר את ה-x לאגף שמאל, וזה בדיוק מה שאני אזין פה בטבלת הערכים. אני רואה כשה-y הוא 0, ה-x הוא מינוס 3. זה טבלת הערכים, בסופו של דבר זה נותן לי את הנקודה מינוס 3 על 0. הנה ה-x והנה ה-y. בואו נציב עכשיו במקום ה-x 0, כי זו הנקודה הבאה שלי. כמובן אנחנו מדברים עדיין על הפונקציה הראשונה, אז y שווה מינוס 0, לא שזה משנה, זה רק לצורך הכתיבה, מינוס 3. אז כמובן אני מקבל ש-y שווה למינוס 3. אז כלומר פה אני אזין בטבלה 0 על מינוס 3. עכשיו, כדי לשרטט, אמרתי לכם, צריך את שתי הנקודות להציב אותן על מערכת הצירים, אז יש לי את הנקודה מינוס 3 על 0, שזה זאת, והנקודה השנייה 0 על מינוס 3, שזה פה, וכעת אני יכול להעביר את הישר דרכן. בבקשה. הנה ככה ייראה הישר שלנו. אני אסובב אותו קצת. אוקיי. זה הישר מספר 1, אני אקרא לו 1 כי זה הפונקציה הראשונה. 2, אז גם אני מזכיר לכם, אני תמיד עושה פעם 0 ב-y, פעם 0 ב-x, מציב ואת הערכים המתקבלים אני משלים בטבלה. אז בואו נציב קודם כל את הנקודה הראשונה שבה ה-y הוא 0 בפונקציה השנייה, אז 0 שווה 2/3 x פלוס 2, אוקיי? אני יכול להעביר את השניים אגף ואני אקבל מינוס 2 שווה ל2/3 x. כדי למצוא את ה-x אני מחלק ב2/3 את המשוואה, אז פה אני אקבל x מינוס 2
מינוס 2 לחלק לשני שליש, זה כמו מינוס 2 כפול 3 חצאים, כי זה כפל בהופכי, ואני מקבל שמינוס 6 חלקי 2, אז זה מינוס 3. אז פה אני מקבל משהו שמאוד מזכיר את הקודם, שזה מינוס 3. אוקיי. אנחנו נעבור להצבה השנייה, שבמקום ה-x נציב 0. אז y שווה 2 שליש כפול 0, זו הצבה, פלוס 2. כלומר y שווה, החלק הזה מתאפס, זה 0. אוקיי? אז כעת יש לי שתי נקודות, הנקודה מינוס 3 על 0 ו-0 על 2. כעת אני מציב אותן, את שתי הנקודות, פה על מערכת הצירים, מינוס 3 על 0, שימו לב יש לנו פה נקודה משותפת, ו-0 על 2 זו הנקודה הזאת, יותר במקרה שזו אותה, שהנקודות משתלבות אחת בשנייה. אז אני יכול להעביר עכשיו את הישר שלי בין שתי הנקודות, בבקשה, ואפילו אנחנו רואים את הנקודה המשותפת, שזה נקודת החיתוך, וכמובן אנחנו מדברים שזה הישר 2. אז מה שביקשו מאיתנו, לפתור בעזרת תיאור גרפי את מערכות המשוואות הבאות, אז הנה מצאנו, ומצאנו גם את נקודת החיתוך המשותפת של שתיהן, ככה אנחנו אמורים לסרטט. אני מזכיר, שתי נקודות מספיקות לנו לצייר קו ישר, כי דרך כל שתי נקודות עובר ישר יחיד. וזהו עוד פה, אז אל תשכחו, פרגן בלייק, שימו לי ככה, תירשמו כמנויים, כדי לראות סרטונים נוספים, ושיהיה לכם אחלה יום. להתראות.